שלום לגידו. מה נשמע? מה הולך? טוב. אז מה, משחק שני, משחק שעבר, וואלה הפתעת, היה לך משחק טוב. יש לך פה עכשיו את פאקו, בחור יותר רציני. מה... תובע לטוב, אתה יודע. אוקיי. פאקו יודע הכל. יש עוד נולי לייט פליפים וכאלו? יש, גם לא יש. נכון. נכון, נכון. יפה. וזהו, מה עוד? אתה מפחד, אתה חושש, אתה שמח, עצוב. כן, פאקו טוב, יודע כמעט הכל. יהיה מעניין, אני מקווה. יאללה, טוב, תעניין אותנו. יאללה, בהצלחה. פאקו ראסטה, ריל גנגסטה. מה שלומך? טוב. שמעתי שאתה קצת פצוע? כן, קצת סובבתי קרסול פה, קצת פצעים בעקב שם, אבל... תהיה הסקייטר, לגמרי. אז הכנת איזה נשק מיוחד ליום קשה כזה? את האמת שאני אנסה לזרום, משתדל למחות על האצבעות ולא על העקב, וזה שחק לטובתי. יאללה. יפה. שיהיה לך המון בהצלחה, אחי. תודה רבה, יאמן. פאקו ראסטה.